שלום לכולם, אנחנו נמצאים בשאלה מספר 4 במועד דצמבר 2015 בפרק הכמותי השני, ולפנינו שאלת גיאומטריה שעוסקת בעצם במשולשים וזוויות. אומרים לנו שלפנינו משולש ישר זווית ABC ושואלים אותנו למה שווה הביטוי אלפא פחות בטא. ובכן, בשאלות כאלה אמרנו שכדאי לנסות להכניס את המשולש, את הזוויות למשולש, למצוא ביניהם קשר. עכשיו, איזה קשר אנחנו רואים פה? אנחנו רואים שזווית אלפא היא זווית חיצונית, ולכן היא שווה לסכום שתי הזוויות הפנימיות שאינן צמודות לה. כלומר, בואו נתרגם את זה למשוואה. אלפא שווה ל-90 ועוד בטא. זה דומה למה שביקשו מאיתנו, רק נותר להעביר אגף. אני אעביר את זווית בטא אגף. אני אקבל שאלפא פחות בטא שווה ל-90. ולכן התשובה הנכונה היא תשובה מספר 4. שיהיה לכם המון בהצלחה.